אוקיי, איך רואים? רואים את את האינטרו סלייד? אחלה. אז שלום לכולם, אני גלעד. אני ארכיטקט של חברת וואטיפיי, ואני רוצה קצת לספר לכם היום על AutoML, Machine Learning בכללי, על הסאס שאנחנו בונים מסביב לזה. ובאופן כללי קצת על אתגרים מעניינים טכנולוגיים שפגשנו בדרך. אז מגניב, בואו נתחיל. וואטיפיי הוקמה בשנת 2016 בשם Neural Algorithms, שם פחות מוצלח מהיום, והיא שמה לעצמה למטרה לעשות, וזה משפט קצת מפוצץ, דמוקרטיזציה של Machine Learning, על ידי הקטנה של חסמי הכניסה. בעצם לאפשר לארגונים שכבר יש להם דאטה, לאמן איתו מודלים ולקבל, אימון המודלים לא מאוד מעניין אותם, אבל מה שחשוב זה להנגיש להם predictive analytics, כל מיני insights ופרדיקציות מתוך הדאטה שלהם. בעצם מה זה אומר בפועל, אני אנסה לפרק את המטרה הגדולה הזאת ל-down to earth, לקוח שמחזיק מידע בדאטה סנטרים שלו, סיילספורס, גוגל אנליטיקס, מייל צ'ימפ, אנחנו תומכים בהרבה מאוד סורסים, מתחבר אלינו, מחבר את הדאטה, בוחר איזושהי שאלה עסקית שמעניינת אותו, המערכת עושה איזשהו קרנצ'ינג לדאטה, מאמנת מודלים, מעל המודלים יש שכבה של פרסקריפטיב או פרדיקטיב אנליטיקס שמפיקה תובנות מהדאטה, ונותנת לו איזה שהם actionable items. בדוגמה הזאת למשל אנחנו רואים מהדשבורד שלנו איזשהו widget של לקוח בונה לעצמו עם insights מהדאטה שהוא נתן. למשל נראה בצד שמאל למטה תחזית שאומרת לו, וזה כבר actionable, תוריד את המחיר ב-7% ואנחנו חוזים שהconversion שלך יעלה. עכשיו, לקחתי עוד איזשהו סקרינשוט ממש מתוך המערכת, בשביל עוד דוגמה טיפה יותר לעומק. כאן איש מרקטינג, שניסה כל מיני קמפיינינג וקיבל איזשהו פידבק מהלקוחות הקיימים, מעלה את הדאטה ומקבל מאיתנו את ההמלצה על, הנה, אם תשנה את סוג הקמפיין, עבור סגמנט לקוחות מסוים, ממשהו למשהו, אנחנו צופים שתשפר את ה-conversion rate שלך, את כמות הלקוחות שבאמת יגיעו. ואם הוא עושה deep dive להמלצות שלנו, באמת אפשר לראות ששימוש בקמפיין כמו קופון מספר 3, זה איזשהו תיוג שהוא שם על הדאטה שלו, יעלה פי 10 את ה-conversion. זאת אומרת, יש פה איזשהו מנוע, במרקטינג אצלנו קוראים לזה הקריסטל בול, איזשהו כדור בדולח שחוזה את העתיד, שיכול לתת ממש אקשנבול אייטמס מתוך הדאטה. אז זה קצת במילה על מה המערכת עושה. מה שאני רוצה לעשות היום, אני אתן איזושהי הקדמה קטנה ממש על קצה המזלג של Machine Learning ו-AutoML, כי זה הליבה של המערכת. משם נדבר טיפה על איך לקחנו, כל המסע שלנו בעצם, מ-POC אלגוריתמי שרץ, שנבנה פה על ידי החוקרים שלנו, ועד למערכת SaaS, לפי הכללים, מולטי-טננט, אלסטית, סקלבילית והכל. ובתוך המסע הזה בחרתי לנו כמה אתגרים מעניינים, אתגרים הנדסיים יותר, פחות אלגוריתמים, ונפתח עליהם את השיחה בסוף. אז בואו נתחיל. אגב, שומעים אותי בסדר? אחלה, תודה. שנייה, סליחה. אוקיי, אז נתחיל. בעצם המערכת שהצגתי עכשיו, איך היא עובדת? ב-high level. ללקוח יש איזשהו data source, או כמה data sources. בעזרת כלי TL שונים, אני לא אכנס לפרטים פה, אנחנו אוספים את הדאטה מהלקוח, מכינים ממנו דאטה סט. רוב ההרצאה של אופר ששמענו עכשיו התמקדה בדיוק בשלב הזה של מתוך הדאטה לייק לאסוף את הפיצ'רים, לייצר מהם
דאטה-סט. דאטה-סט, למי שלא מכיר, זה איזשהו מבנה אקסלי כזה, קולומנרי, טורים של דאטה. אותו אנחנו מכניסים לתוך המנוע AutoML שלנו, יוצא איזשהו מודל עם יכולות predictions, ומשם שכבה של prescriptive ו-predictive analytics מפיקה עבור הלקוח את הדוחות שראים. אז זה ב-high level הזרימה של הדאטה. מה זה AutoML? אז קודם כל נדבר טיפה על machine learning, ואופר הזכיר hyperparameters ואסטימטורים. Machine learning זה אוסף של אלגוריתמים, כשיש סוגים בסגנון עצים, או deep learning, או משפחה של בוסטים, וכל אחד מהם יכול להצטיין מאוד בבעיה מסוג אחד, ולא להצליח בכלל בבעיה מסוג אחר. מעבר לזה, לכל אחד מסוגי האלגוריתמים האלה, יש סט של hyperparameters, סוג של כפתורים וידיות שנועדו לכוונן את ההתנהגות שלו. אז חלק מעבודת הדאטה סיינטיסט, אחרי שהוא כבר בנה את הדאטה סט, זה להתנסות, להריץ כל מיני ניסויים, הרבה חברות שיש להם בעיה של דאטה סיינס, עושים את זה ידנית על הבעיה הזאת, מריצים אסטימטור אחד, מכווננים אותו, רואים מה הסקור, מכווננים שוב, מחליטים לנסות אולי אלגוריתם אחר לגמרי, וגם אותו הם צריכים לכוונן, עד שבסוף מוצאים מודל שהסקור שלו הוא קביל, שהם מרוצים מהדיוק. סקור זה הדרך להגיד האם המודל הוא מדויק או לא. ובעצם AutoML אצלנו בנינו סוג של עולר שוויצרי. יש בו הרבה מאוד אלגוריתמים, יותר מלבחור את האלגוריתם הנכון לבעיה שהלקוח נותן לנו, המערכת צריכה גם לכוונן את האלגוריתם, לעשות את בחירת הייפר פרמטרס הנכונה, וכל הסיפור הזה הוא מאוד ריסורס אינטנסיב. לאמן מודל אחד, תלוי בגודל הדאטה מן הסתם, אבל יכול להגיע גם לשעות. וכמות הניסויים, אם היא מאוד גדולה, הופכת את כל הסיפור הזה ללא כלכלי במיוחד, מאוד יקר, מאוד אינטנסיבי. וכאן מגיע איזשהו, באמת ה-secret sauce בליבה של וואטיפיי, היא איזושהי פלטפורמת AutoML שבנויה מעל חיפוש בייזיאני. זאת אומרת, כל אסטימטור וכל הייפר-פרמטר יחיד הוא מימד באיזשהו מרחב חיפוש מאוד מאוד גדול, ואנחנו דוגמים את המרחב הזה בצורה מושכלת, כי דגימה היא בעצם, משמעות של דגימה במרחב היא אימון של מודל, היא ממש להכניס דאטה לתוך איזשהו אלגוריתם, להוציא את המודל ולבדוק מה הסקור שיצא לו. אז דגימה היא דבר יקר. ובשביל להפוך את כל הסיפור הזה לפיזבילי ושיתכנס בזמן סביר, מימשו אצלנו איזשהו אלגוריתם של אופטימיזציה בייזיאנית. אנחנו מתייחסים לאוטו-אמל כמו בעיית אופטימיזציה. בניגוד לכל מיני גישות אחרות בשוק, כמו חיפוש ברנדום או בגריד, שהן מתבססות על אקזוסשן של המרחב. מרחב אינסופי, חלק מהמימדים הם רציפים, אי אפשר לחסות בצורה כזאת. אז פה בעצם אני עזוב את הנושא האלגוריתמי הכבד, מקווה שאף אחד לא נרדם בינתיים, ואני מדבר טיפה על, בכל זאת רובנו מהנדסים, על המפגש הזה, החיתוך הבאמת מעניין, בין מערכת SaaS, מייקרו סרוויסס, מודרנית, שבנויה בארכיטקטורה של, כמו שצריך, לעומת העולם המשין לרנינגי והדרישות שלו. אז בואו נראה כמה מאפיינים של מייקרו סרוויסס. מערכות כאלה בדרך כלל בנויות על, מגיעות לסקייל מאוד גדול על ידי עיבוד גרנולרי של הדאטה. זאת אומרת, דאטה זורם בין הסרוויסים, כל סרוויס מקבל חתיכה קטנה של דאטה או איבנט, מגיב עליו בצורה גרנולרית קטנה, זורק לדאטה בייס, עושה איזשהו אינריצ'מנט, אבל ממש מבלה מילי סקנדס עד שניות בודדות על האיבנט, ומזרים אותו הלאה, וכל הגישה הזאת, מייקרו סרוויסס נקרא גם Dumb Components Smart Pipes, אומר שהרכיבים הם קטנים ופשוטים, אבל המארג הזה של כל הסרוויסים ביחד מייצר מערכת מורכבת וחכמה. חוץ מזה, מייקרו סרוויסס נשען על Fault Tolerant על ידי Redundancy. יש לי
הרבה עותקים והרבה policies של retry, בגלל שהזמן הטיפול מאוד קצר, ההתאוששות היא מאוד מהירה. גם אם נפל לי איזושהי מכונה באמצע, איבדתי את הכמה מילי שניות שהיא עשתה, אבל האיבנט הזה יגיע למכונה אחרת והחישוב ימשיך. עוד דבר שבטח כולם עושים אצלהם בעבודה זה CICD, הכוונה שהמערכת ממשיכה להתפתח, ממשיכים להכניס אליה קוד, תוך כדי שלקוחות עובדים עליה. אנחנו ממש כותבים קוד לפרודקשן, משחררים את זה בפיצ'ר פלגס. ועוד דבר שמאפיין מייקרו סרוויס זה שהוא יש לו רספונסיביליטי יחיד. הוא עושה דבר אחד בצורה מאוד טובה ואדוקה, מה שגורם לפוטפרינט, למשאבים שהוא צריך להתנהג מאוד מאוד אחיד. מגיע איבנט, אני זורק אותו לדאטאבייס, מגיע עוד איבנט, אני זורק אותו לדאטאבייס, זאת אומרת אני נטוורק באונד. הסרוויס שלי הוא מאוד חסום על ידי הרשת, וה-CPU והממורי שאני מקצה לו יכולים להיות קטנים. סרוויס אחר יכול לעשות פארסינג, ואז ה-CPU יהיה גבוה, אבל בגדול ה-workload הוא הומוגני, זה אחד הנקודות. מצד שני, machine learning workloads, הם מתנהגים קצת הפוך. Resource intensive, אימון של מודל, ובאמת קיימות טכנולוגיות שמבזרות אימון של מודלים על קלאסטר, אבל אנחנו התמקדנו בעיקר ב-SPLearn, במקומות שבהם הדאטה כולו בזיכרון. אימון של מודל הוא אינטנסיבי, זמן העיבוד הוא מאוד ארוך, יכול להיות שעה, שעתיים, אפילו יותר. הדאטה נטען לזיכרון, ואם אני עושה איזשהו שינוי, למשל אני משדרג את גרסת ה-SKLearn אצלי, השינוי הזה הוא לא backward compatible, אני כבר לא יכול לטעון לזיכרון מודל שאימנתי גם לפני יומיים. ופה יש איזושהי התנגשות עולמות. להפגיש אותם ולגרום להם לחיות ביחד במערכת SaaS, זה אתגר שבעיניי הוא מאוד מעניין. כשהגעתי לרעיון עבודה פה בפארפליי, באמת זה קנה אותי. השילוש הזה של ביג דאטה, משין לרנינג וקלאוד SaaS, הוא שילוב מאוד מאוד מעניין. דילגתי לסלייד, כן, סליחה. אז איך עשינו את זה? בעצם איך הכל התחיל? הגעתי לעבוד כאן ב-2016, סוף 2016, החברה הייתה קיימת כמה חודשים, והמשימה שהונחה לי מיד על השולחן הייתה, בוא תראה, יש לנו POC אלגוריתמי, אנחנו מריצים אותו מטרמינל של לינוקס, יש איזה שרת, והוא עובד, הוא עובד, אנחנו מצביעים על דאטה בעזרת איזושהי קונפיגורציה, הדאטה נכנס לקוד הזה, יוצא בצד השני מודל. בוא נדחוף את זה לקלאוד, נתחיל לחפש לקוחות. כמובן שאני קיבלתי חום וצמרמורות מזה, זה לא החיה הרגילה שאתה שם בקלאוד. לא הייתה איזושהי ארכיטקטורה מוסדרת. החבר'ה שעבדו, אני אגב הייתי האנג'יניר הראשון שגויס, היו שלושה חוקרים, שניים במשרה מלאה, וגם ארז הפאונדר שלנו מהתחום, ובזמן הזה מספיקו לייצר איזשהו מבנה מונוליטי גדול, הרבה מאוד שורות קוד. הוא היה מאוד סבוך, כולו בפייתון, והדרך להפעיל אותו הייתה ממש מטרמינל. אז זה מה שמצאתי כשהתחלתי. לאורך רוב השנה הראשונה שלי בוואטיפיי, בילינו את הזמן בלנסות, ובעצם גם להצליח, להפוך את ה-POC הזה למערכת סקלבילית שמשרתת לקוחות, גרסה קצת יותר נאיבית ממה שהצגתי בהתחלה. אז מרטין פאולר כתב איזשהו פוסט על מונוליט פרסט, איזושהי גישה שהוא מתאר לאיך להתחיל, במיוחד בסטארט-אפ קטן, בתחילת הדרך, בלי הרבה משאבי, נקרא לזה Human Resources, בלי הרבה אנשי פיתוח, והוא מתאר את הפרימיום שיש למייקרו סרוויסס. אני לא רוצה לצלול יותר מדי על זה, בטח כולם מכירים, אבל יש איזשהו overhead, operational overhead להחזיק מייקרו סרוויסס. אז הוא אומר, בוא תתחיל ממונוליט, תצא איתו לפרודקשן, תקבל את הפידבק מהשוק, ואז תתחיל תהליך של דיקומפוזישן.
עכשיו, אני מאוד אוהב את פאולר, באמת העבודות שאני קורא דברים שלו כל הזמן. בנקודה הזאת, לדעתי, הוא קצת פספס, וכל מי שניסה לפרק מונוליט לגאסי יסכים, אני בטוח שזה לא, זה לא טיול בפארק. זו חוויה שהיא קשה והיא לוקחת זמן, אבל בסופו של דבר באמת הלכנו לגישה הזאת, בנינו מסביב למונוליט איזה שהם סרוויסים, שהם אוף קור. הליבה אלגוריתמית הייתה ליבה אלגוריתמית מונוליטית כמו ביום הראשון, אבל מסביבה בנינו כל מיני מייקרו סרוויסים שהיה צריך, כי למערכת SaaS יש עוד קונצרנים מלבד הקור האלגוריתמי. בין היתר ה-data ingestion, הטמעה של דאטה פנימה. אותו POC ציפה לקבל קובץ CSV בגודל יחסית קטן, למרות שהוא היה מאוד מאוד עשיר בזיכרון, הוא קיבל 100-120 ג'יגה בייט של רם, הדאטה שנכנס אליו היה מוגבל בכמה עשרות מגה בייטים. לקוחות מצד שני באו ודיברו איתנו על גדלים של ג'יגות, ועל דאטה שהוא לא סטרקצ'ורד, ואולי הוא בכלל ג'ייסון, קצת בהמשך האבולוציה גם לקחנו דאטה שהוא בכלל גולמי במערכות שלהם, בשופיפיי, אם הוא באי-קומרס, או בסיילספורס, אם הוא מרקטיר, או בגוגל אנליטיקס, עם כל אחד. והשונות הזאת בין דאטה בשפת לקוח לדאטה בשפת ML, הצריכה שנבנה איזשהו מנוע חישובי מעל ספארק, שלוקח דאטה ומקבצ'ץ' אותו. עכשיו, ספארק הייתה בחירה מאוד טבעית, בגלל שספארק מסתדר יפה מאוד גם עם סכמה לס. הוא לא חייב לדעת מראש מה הסכמה, בניגוד להרבה פלטפורמות עיבוד אחרות. הוא סקלבילי, הוא גדל הוריזונטלית, הוא יכול להתמודד גם עם כמויות גדולות של דאטה. ובסוף להוציא את האנליטיקות, אנחנו עושים אנליזיס למטה דאטה, אנחנו צריכים להכיר את הדאטה בשביל ה-ML, אז אנחנו מפיקים הרבה מאוד מידע על המידע, מידע על הדאטה, וספארק עשה את העבודה מאוד יפה. זה אחד הרכיבים הראשונים שבנינו מחוץ למונוליט. עם הזמן הגיעו עוד דרישות ועוד פיצ'רים ועוד פונקציונליות, וצמחנו איזשהו סטייק טכנולוגי מסביב לזה. השפה השולטת נשארה פייתון. יש לי הרבה דברים, חלקם לא נעימים להגיד על פייתון, אבל ב-ML פייתון זאת השפה השולטת. זה ממש האינדסטרי לידר, הרבה מאוד מהאלגוריתמיקה קיימת כמעט רק בפייתון, וגם מה שלא, זה לא בדיוק באותה איכות או באותה נחות עבודה. את ה-data ingestion בספארק קצת תיארתי, הרכבנו גם איזשהו API gateway, מעל המייקרו סרוויסס שלנו, איזשהו סינגל אנטרי פוינט למערכת. את המונוליט בסוף נאלצנו לפרק, בעיקר מסיבות של יציבות ושל עלויות. כשאתה מחזיק כזה דבר בקלאוד, אתה צריך לדאוג שיהיו לו את המשאבים לפיק עבודה המקסימלי שלו. אז אם בנקודה מסוימת הוא מאמן ארבעה מודלים בו זמנית, ושוב, זה היה קופסה אחת שעושה הכל, את החיפוש, את האימון מודל, את הבניית אנסמבל, סקורינג של המודלים, עושה הכל הכל. אז בזמן שהוא מאמן ארבעה מודלים בו זמנית, הוא צריך את כל ה-80 קורים, אחר כך כשהוא מחפש במרחב חיפוש שלו, הוא משתמש בקור בודד ו-79 מבוזבזים. משם הוא בונה אנסמבל שוב, בזבוז של CPU ורם, ואז הוא עושה את הסקור, טוען לזיכרון ועושה פרדיקט, ושוב פעם הקורים והרם מתפוצצים. אז היה לנו איזשהו עניין של יציבות ועלויות בהחזקה של מונוליט, ופירקנו גם אותו. השתמשנו ב-SageMaker בשביל להנגיש מודלים שאימנו, והשתמשנו ב-SQS בשביל לבזר את העבודה. אני אדבר עוד קצת על SQS. בעצם ככה נראה סכמטית הפירוק של המונוליט. יש לנו איזשהו training engine שיודע לנצל GPU כשצריך, כשלא צריך אנחנו מעבירים את העבודה ל-CPU workload, יש לנו בנייה של אנסמבלים בצד, תהליך החיפוש איטרטיבי, מקבל פידבק מאימון המודלים, ובאזור הזה היו לנו כמה אתגרים מאוד מעניינים. אוקיי, אז האתגרים שפגשנו, אנחנו רוצים להגיע לסקייל מאוד גדול,
גם במשימת אימון בודדת עבור לקוח אחד, אני צריך לאמן במקביל, לדגום במקביל את המרחב בכמה נקודות, ולאמן במקביל כמה מודלים, תוך כדי שאני מחזיק את המרחב ועושה את החיפוש, וגם על מודלים שכבר אימנתי, עושה איזושהי אבלואציה ואנסמבל בילדינג. אז הסקייל בציר אחד היה סקייל של טסק יחיד, אבל זאת מערכת מולטי-טננט, זאת אומרת, אני צריך לתמוך בהרבה לקוחות שמגיעים, וכולם מאמנים מודלים, אז הסקייל המצטבר יכול להגיע למאוד מאוד גדול. ראינו בשיא עבודה, את המערכת מגיעה להיפרס על 500 קונטיינרים, באמת כל אחד עם כמה עשרות ג'יגה, ממש אופרציה שלמה. אתגר נוסף שראינו, וזה אני אדבר בהמשך, זה על ה-fault tolerance שלנו. כמו שתיארתי בהתחלה בארכיטקטורה קלאסית, כשמשהו נופל, ואתה תמיד צריך להיות מוכן לתרחיש הזה שמשהו ייפול כשאתה עובד בקלאוד, אתה יודע להתאושש. אם אתה משתמש באיזשהו message broker, ההודעה תחזור לטופיק, מישהו אחר יעלה ויקח אותה ולא איבדת כמעט כלום, אולי כמה מיליז. אז זה אתגר אחד שהיינו צריכים להתמודד איתו. הרבה מהתקשורת שנוצרה לנו במערכת הייתה סינכרונית, וגם זה ייצר כל מיני אתגרים. ואתגר נוסף, שהוא גם יחסית ייחודי ל-ML, זה ה-waste וה-utilization של הריסורסים. איפה אני כן, אם כבר הקציתי GPU למישהו, אני רוצה שה-GPU הזה יעבוד. אם הוא יושב איידל בעצם, ו-GPU זה רכיב לא זול, גם בקלאוד, אז זה מייצר איזשהו אתגר נוסף. אז לגבי סקיילינג, הנקודה העיקרית שפגענו בה ברגע שמקבלנו את האימון על קלאסטר, הייתה זמן העיבוד. הודעה, איך מקבלנו? אני שולח הודעה ל-SQS, וורקר מושך את ההודעה, מתחיל לאמן מודל. אימון של מודל על דאטה יכול לקחת עד שעתיים, האמת שלפעמים אפילו קצת יותר. והתרחיש שתיארתי לפני רגע שמכונה יורדת בגלל scale down או בגלל deployment, אתם זוכרים, אמרנו CI/CD לפרודקשן, deployment זה משהו שקורה 20 פעם ביום אצלנו. לקטוע עבודה של וורקר כזה זה חבל, כי אני הולך לאבד את כל העבודה שהוא עשה עד עכשיו. אין לו איזשהו checkpoint, את הסטייט שהוא אוגר בזיכרון, הוא לא זורק לאיזשהו דאטאבייס עד שהוא לא מסיים. זה בגלל שחלק מהאלגוריתמים באמת לא תומכים בזה. חוץ מזה, חלק מהאלגוריתמים מתנהגים בצורה מאוד לא צפויה. מרחב חיפוש שלנו מכיל נקודות שחלקם בכלל לא ולידיות. סט הייפר-פרמטרים שעבור בעיה מסוימת, למשל דאטה שהוא ספרסי או דאטה שהוא עם המון קטגוריות, יגרום לי למודל מאוד מאוד גדול, גדול כל כך שהוא אפילו לא ייכנס בזיכרון, או יגרום לי לזמן אימון שנראה אינסופי, זה סוג של בעיית עצירה, אולי הוא לא, הוא יסתיים מתישהו, אבל אנחנו חייבים לחתוך את האימון הזה ולהמשיך הלאה. מעבר לזה, בסקייל מאוד גדול, ואת זה ראינו באמת כשהגענו ל-500 וורקרים בו זמנית, נוצר איזושהי תופעה של הצפה של ה-API layer. כל התקשורת הסינכרונית שבנינו, בגלל ש-SQS לא תומך ב-Event Publishing, ה-REST Calls נערמו, יש לי 500 וורקרים, כל אחד שולח איזושהי קריאת רסט כשהוא מסיים, וקריאת רסט לכל הארטביט. הדבר הזה בסקייל מאוד גדול, ממש הפציץ לנו את ה-API layer, ומשם כמות הקונקשנים לדאטאבייס גדלה, וזה ייצר גם איזושהי תופעה של חנק במערכת. אוקיי, אז התחלתי לדבר על REST. כששני סרוויסים מדברים ב-REST, REST API, מה דרוש מהם? מצד אחד, שניהם צריכים להיות זמינים באותו הרגע. זאת אומרת, שאני מייצר איזשהו coupling, איזשהו צימוד בין סרוויסים שלגמרי לא קשורים אחד לשני, פשוט כי א' רוצה להגיד משהו לב'. זה תופעה של REST. מעבר לזה, הצינור, הסמארט פייפ הוא לא דורבל.
כשאתה מתקשר ברסט, אתה שולח קריאת, קריאת API מעל, מעל HTTP. במידה והמקבל כרגע בדיוק למטה, ירד, עשה deployment, עשה scale down, הריקווסט הולך לאיבוד, והאחריות על להתאושש מכישלון מהסוג הזה נופלת דווקא על השולח, כשבעצם הקונצרן של התאוששות הוא קונצרן של המקבל, של מי שנפל. אין לי איזשהו תווך דורבילי שבו הריקווסט יכול לשרוד. מעבר לזה, ברסט של API calls, כמו שבאמת קרה לנו, נורא קשה להגיב אליו, מן הסתם אוטוסקיילינג, יש לי המון קריאות, אני מעלה עוד שרתים ומטפל בברסט, אבל בזמן שלוקח לי גם לזהות את הברסט בסקיילינג פוליסי וגם להביא עוד מכונות, עוברת חצי דקה, דקה, שתיים, תלוי כמה יעיל והדוק אתה עושה את זה, למשך כל הזמן הזה, ודקה זה המון המון זמן של קריאות API שהולכות לאיבוד. אי אפשר כמו טופיק או קיו, ששם ההודעות יחכו עד שמישהו יטפל בהם, רסט הוא באמת פגיע. וגם כשאיבדתי הודעה כזאת, אני מכניס את המערכת לאיזשהו מצב של אי-קונסיסטנטיות. למשל, אני מייצר יוזר, אני מודיע במערכת שהיוזר נוצר, אם האיבנט הזה בכלל לא נשלח, או אני משתמש ברסט, ומי שאמור לקבל את הרסט קול כרגע למטה, הוא לא ידע שהיוזר נוצר, ובעצם את כל ההכנה שאני עושה עבור אותו יוזר לא עשיתי. נוצר לי יוזר שאין עבורו למשל את ה-ETL אקאונט שאני מייצר לו. אז זה לגבי REST. הסיבה, אגב, שהרכיבים שלנו תקשרו הרבה ב-REST, הייתה הבחירה ב-SQS. קצת תיארתי קודם, SQS זה איזשהו תור, תור אמזוני, הוא מתממשק מאוד יפה לאקוסיסטם של אמזון. אפשר לבנות scaling policy ישירות מהמטריקות שיוצאות מהתור, עבודה בתור ממתינה, יגיעו עוד וורקרים ויקחו אותה, יאמנו את המודלים ואז הקבוצה תקטן, ופה הכל טוב ויפה. אבל עוד שימוש לתקשורת אסינכרונית, שזה event publishing, להודיע שמשהו קרה, וכל מייקרוסרוויס שהוא self-contained ייקח ויעשה עם זה מה שבא לו, את זה SQS לא יודע לעשות. לא רצינו להעמיס שני סוגי טכנולוגיה של טורים, מצד אחד, מצד שני, באמת תקשורת אסינכרונית של event publishing, של PubSub, לא קיימת ב-SQS, ונאלצנו להסתדר עם REST. הדבר הזה גרם לכל מיני מנגנונים שהיינו חייבים לממש, כמו זומבי קילינג וכמו ריקאברי של דברים שהלכו לאיבוד, בסך הכל לא נעים. עכשיו, למה לא קפקא? אתמול דיברתי עם אופר והוא אמר לי משהו שבאמת מצא חן בעיניי, שכמו שדאטה סיינטיסט חייבים לכתוב בפייתון, מהנדסים חייבים לעבוד בקפקא. קפקא הוא כלי מדהים, הוא יודע למקבל מאוד יפה את הסטרים שמגיע אליו, הוא עובד בסקייל, הוא יודע גם להיות אלסטי, גם הטופיק עצמו יכול לגדול וגם קבוצת הקונסיומרים יכולה לגדול, אבל יש לו לימיטציה אחת גדולה, ופה המפגש עם ML פוסל לגמרי את השימוש בקפקא. למה אני מתכוון? בדיאגרמה הזאת, קונסיומר מספר 1 משרת שני פרטישנים, את 1 ואת 2. אם נהיה איזשהו עומס באחד התורים, בטופיק צובר לג, אני יכול לעשות סקייל אאוט, להביא את קונסיומר מספר 3, שיעזור לאחד לקחת את אחד משני הפרטישנים האלה. אבל זה המקסימום שאני יכול לעשות. קפקא לא ירשה לי להזין עם יותר מקונסיומר אחד לאותו הפרטישן. זאת אומרת שכמות הפרטישנים שיש לי תהיה המקסימום סקייל שלי. זה לא נורא, אז הייתי מגדיר 500 פרטישנים ל-500 וורקרים לכל היותר, והייתי מסתדר. אבל עוד דבר שקפקא נותן, וזה פלוס ענק במקומות מסוימים, זה ordering guarantee. זאת אומרת שאם הודעה 6 נשלחה לפני 7, היא גם תטופה לפני 7. מה שזה אומר, שאם במקרה, אוקיי, אז אני שולח את ההודעות לטופיק, הן מתחלקות, מתמיינות לפרטישנים שונים, ושתי הודעות מגיעות לאותו הפרטישן, בגלל שזה טבע הדברים בעומס של עבודה, ונניח ששאר הקונסיומרים סיימו, אבל עדיין יש לי פרטישן אחד עם כמה הודעות בו,
כל ההודעות הנוספות מעל הראשונה יחכו בתור עד שהראשונה תסיים. ואתם זוכרים, אמרנו שזמן הטיפול בהודעה יכול להיות שעתיים. אז במשך השעתיים הקרובות, כל אימון מודל שמחכה בתור הזה, יגיע לסטרוויישן, לא יקבל ריסורס, עד ששש לא יסיים, אף אחד לא יוכל לטפל בשבע. ואני יכול להרים עוד מכונות, זה לא יעזור לי בכלל. זאת אומרת, אני צריך איזשהו סוג אחר של טכנולוגיה תורים. ב-SQS אין את הבעיה הזאת, אבל SQS לא הצליח לשרת אותי בקומיוניקציה של בין הסרוויסים. ואז גילינו את פולסר. פולסר זה אופן סורס, הוא תחת המטריה של אפאצ'י. טכנולוגיה מאוד חדשה. היא במקור פותחה ביהו, הם הוציאו אותה לאופן סורס ב-2017, אם אני לא טועה, אבל רק שנה שעברה היא ממש נחשבה ל-GA, ל-Industry Ready. ומה שפולסר מציע בעצם זה את הטוב משתי העולמות. הוא יודע להתנהג כמו קפקא, באמת רואים שלקחו הרבה מאוד השראה מקפקא כשתכננו את פולסר, אבל מצד שני הוא תוכנן במקור להיות work queue, תור שמבזר עבודה מאוד דומה למה שראינו ב-SQS. איך הוא עושה את זה? אז הסוד כאן הוא בסאבסקריפשן מודל שלו, ויש לו בעצם כמה סוגים שונים של סאבסקרייברים שמאזינים לטופיק. אחד הוא כמו קפקא, יש לי איזשהו exclusive subscription, זאת אומרת, FIFO ו-order guarantee, וההודעות נלקחות לפי הקצב שמגיעות בהם, אבל רק consumer אחד יכול להזין לפרטישן, וזה מצוין לי להודיע למשל שאימון של task יסתיים, כי הפרוססינג שלו הוא מאוד קצר, אני רק מודיע על state change, וזה סוג use case ש-SQS לא הצליח לעזור לי בו. ומצד שני, פולסר גם מציע, כמו SQS, shared subscription group. ההודעות נערמות בטופיק, אבל אין גרנטי על הסדר שלהם. אם יש לי קונסיומר פנוי, הוא לוקח מהתור ומבצע את העבודה. אם גודל התור גדל, זאת אומרת, כמות העבודה שלי גדלה, אני מביא עוד וורקרים, והם כבר ייקחו, לא משנה שמשהו כבר in process, הם ייקחו את ההודעה הבאה בתור. ומקדמות את הטופיק אינדקס בהתאם. זה יישר לנו הרבה מאוד pain points שהיו לנו בארכיטקטורה. אז אני רוצה לחזור בקצרה על מה ראינו היום. נכון שזה מאתגר, אבל בעצם AutoML יכול לחיות בענן. אם זה לא ה-core capability שלכם, כשאתם בונים מוצר והמוצר הוא לא מוצר מעל machine learning, הייתי מציע באמת לשקול לקחת שירות מנוהל שיעשה את זה עבורכם, בגלל שזאת בעיה שהיא לא טריוויאלית. וכמו שראינו במקרה של פולסר, אם בוחרים את הטכנולוגיה הנכונה ל-use case שלך, זה מנקה מאוד את הארכיטקטורה. זאת אומרת, אם יש לך באג בדיזיין ובחרת טכנולוגיה לא טובה, אז אתה תעבוד מאוד מאוד קשה, ובאמת עשינו את זה לאורך שנתיים, מנגנונים של התאוששות ושל recovery ושל state transitions, אבל אם תבחר פשוט את הטכנולוגיה שתתאים לך, זה ינקה את כל האזורים האלה. דבר אחרון לסיום, אז אנחנו צומחים, יש לנו באמת אתגרים מעניינים והצוות נהדר, ואני אשמח אם תפנו אליי אם מישהו שמע משהו שמעניין אותו. אני מצרף פה גם את המייל שלי ואת הלינקדאין, ואחלה, נשתמע. תודה רבה. יופי. אז יש כבר שאלה ראשונה שעמית כתב בצ'אט. עמית, אתה רוצה לשאול או שאני אשאל? אני אשאל. אני אשאל. היי. כן, קוראים לי עמית, מניה. רציתי לשאול, למה בעצם כל כך חשוב, אמרת שהשתמשתם בפולסר כי קפקא לא התאים לאימון של המשין לרנינג, למה בעצם כל כך חשוב לתת את המידע העדכני ביותר למודל? למה לא עשיתם, אתה יודע, overnight training או משהו כזה? אז בעצם אנחנו מדברים על תהליך איטרטיבי של חיפוש. זאת אומרת, אני לא מאמן את המודל האחד שאיתו אני אחיה אחר כך. אני מאמן איזשהו ניסוי במרחב,
בשביל להזין את הפידבק שלו בחזרה לסרט של החיפוש הבייזיאני, ולשלוח עוד אימון. אם זה לוקח הרבה מאוד שעות, אז קודם כל, זה חי בקלאוד, משלמים על שעת מכונה, ואתה צריך להיות אפקטיבי, אבל הדבר השני הוא שהדבר הזה יכול לקחת הרבה מאוד שעות ממילא. ויש לנו, הטוטל של כל התהליך, ראינו אותו רץ גם 12 או 24 שעות, אבל אימון של כל מודל בודד, אנחנו מנסים להגביל את זה לשעה, שעתיים, כדי שה-200 קנדידטים שלנו יצליחו להתכנס בזמן סביר. תודה. גלעד? כן. היי, מה שלומך? זה אביחי. אביחי, מה נשמע? בסדר, יומו. טוב לראות אותך. יש לי שאלה לגבי פולסר. האם הסאבסקריפשן, החלפתם אותם באופן דינמי לתורים מסוימים בין שר ל... למצב השני, איך קראת לו? אקספליסיט או אקסקלוסיב? אקסקלוסיב. שלום אצלי. כי אם לא החלפתם, אז הייתם יכולים לחלק מהדברים להשתמש בקפקא, ולחלק להשתמש ב-SQL. זה נכון. זה נכון. האמת שיכלנו, אבל אנחנו מדברים על סטארט-אפ שלפחות בשנתיים הראשונות שלו נשען על שניים או שלושה מהנדסים. להכניס עוד טכנולוגיה שאנחנו לא מאוד שולטים בה ולטפס את הלרנינג קרב שלה, תוך כדי שאנחנו מכניסים את כל שאר הקונצרנים, הספארק והקונג והפלאסק, לא היה מאוד פיזבילי, העדפנו פשוט לזרום על רסט. יכול להיות שאתה צודק, ויכול להיות שאם הייתי בא כבר מהבית עם ידע טוב בקפקא, אז הארכיטקטורה הייתה נראית אחרת, אבל זאת החלטה שלדעתי הייתה נכונה, כי... אתה שם את ה-MVP שלך בפרודקשן לאורך כל הדרך, ממש מהחודשים הראשונים. לגבי השאלה הטכנית קונקרטית, על אותו טופיק אני יכול להגדיר גרופ אחד שהוא גרופ שהוא shared, עם כמה קונסיומרים שהם חולקים ביניהם את העבודה, וגרופ שני כמו איזשהו audit service שכותב לעצמו את כל מה שקורה, שיהיה אקסקלוסיב. זאת אומרת, הסאבסקריפשן גרופס יכולים לחיות במקביל על הטופיק, וזה בעצם ה-moment שהיה לנו מעל פולסר, שהוא ממש ורסטילי, והוא מתאים לכל היוז קייסים האלה בצורה מאוד יפה. הבנתי, יפה מאוד. תודה. יש לי שאלה? שלום אילן. הוורקרים של האימון מודלים, זה וורקרים של ג'ובים של ספארק, איך אתם עושים את זה היום? סליחה? הוורקרים עצמם שמאמנים את המודלים, זה ג'ובים של ספארק? לא, אנחנו לא השתמשנו בספארק ML. הנושא הזה עלה ממש בהתחלה, ישר איך שהתחלנו לחשוב על איך לוקחים את זה לסקייל, אז באמת איתרתי כמה טכנולוגיות שנראו מעניינות, ספארק או דאסק, או היום גם לאמזון יש את הסייג'מייקר שיודע לאמן במקביל, אבל לא הלכנו על זה כי חלק גדול מהאלגוריתמיקה שלנו היא פייתון נייטיב, היא SKLearn או XGBoost או אלגוריתמים מהסוג הזה, שרצים in place בזיכרון. חוץ מזה, תיארתי את המונוליט פרסט, הדבר הזה כבר היה בנוי עוד די בהתחלה, והוא היה בנוי בפייתון. בפייתון, מולטי פרוססינג, כל הדאטה בנוד יחיד, עם כל מה שמשתמע מזה. כן, אז מה אתם כן עושים היום? פשוט מרימים מכונה או דוקר? מה שרצה לבד במסגרת? נכון. אבל מוגבלת למכונה אחת. אז גם פה, באמת שלזה לא נכנסתי, אבל זו נקודה מאוד מעניינת, בשביל utilization ובשביל לחסוך בעלויות וגם בשביל להקטין את הווייסט, אנחנו שמים כמה קונטיינרים על המכונה, אם זה מכונת CPU, אז הקורים אין בעיה לחלוק הרי, אף אחד לא יקרוס מזה שה-CPU תפוס. ואתה משחק על המנעד של ה-soft limit, hard limit. אתה נותן
קצת יותר hard limit מסופט, זאת אומרת, לקונטיינר מותר לקחת 4 קורים, אבל הוא בדרך כלל צריך רק 2, ואתה שם על מכונה של 8, אתה שם 3 קונטיינרים כאלה, או 16, אתה שם... לא, הבנת את העיקרון, אני עושה אוברקוק. כן. שיש לי כמה קונטיינרים על מכונה. זה אגב היה מאוד מעטר בסקייל דאון, כי אם חלק סיימו וחלק לא, אני כן מוריד את המכונה, אני לא מוריד אותה, אני מנייד את החישוב למכונה אחרת, זה גם ייצר איזשהו אתגר. יש איזה... אני אמשיך עם שאלות המשך, כי אף אחד אחר לא, סבבה. הטרייד-אוף הזה באמת של... תכף אפשר גם לאמן יום שלם, זה כאילו, יש איזה טרייד-אוף בין קוסט לזמן, כאילו, אם עשיתם אותו למישהו, זה חלק מה-SLA ללקוח, אני לא יודע איך אתם עושים את זה. אז זאת נקודה, אנחנו רוצים לתת באמת סרוויס יחסית מהיר ללקוח, אבל הזמן והכסף הם אינטרצ'יינג'בול בקלאוד. אני יכול לעבוד עם 10 מכונות לשעה, או עם מכונה אחת ל-10 שעות, אני אשלם אותו דבר. אין ממש הבדל בעלות. כן, זהו. אז איך תקן בוחר? כאילו, למה לא לכולם לתת 120 CPU-ים כאלה? יש קצת כמו הגרף של הסרדים, ככל שאתה ממקבל יותר, הוולוסיטי שלך עולה עד נקודה מסוימת, ואז הוא צונח בצורה גסה. אני לא יכול לתת אינפינית סרט, שהחיפוש, אמרנו, איטרטיבי. אני מאמן מודל, יצא לי איזשהו משהו, אני לוקח את הסקור שלו ומזין את זה בחזרה דרך הרן היסטורי לסרט, כדי שילמד משהו על איפה הנקודה הבאה שהוא דוגם. אם אני דוגם בו זמנית את כל ה-200 נקודות, אני לא עשיתי חיפוש מושכל, אני הגרלתי ברנדום. אז אני צריך, אני יכול למקבל, ואני ממקבל בדרך כלל ל4 ענפי חיפוש במקביל, ניסינו גם 8, גם היה בסדר, אבל יש איזשהו sweet spot שבו אתה ממקבל בצורה טובה, אבל לא פוגע בביצועים שלך. המשחק הוא בעיקר על כמה כמויות של מודלים אימנת. אם אחרי 200 קנדידטים להתכנס, המצב שלי טוב, אם אני צריך 500 או 1,000, אני כבר הופך את זה למאוד יקר. שלום גרג. גלעד, מה קורה? מה נשמע? ככה, שתי שאלות. השאלה הראשונה לגבי SageMaker, אני הבנתי שדיברת עליו בהקשר של אינפרנס, או פחות בהקשר של טריינינג. שזה דווקא קצת הפתיע אותי, כי אנחנו דווקא משתמשים בו לטריינינג, גם בגלל שהוא נותן את כל יכולות של Bayesian search וההתכנסות שתיארת, וגם בגלל שאפשר להביא אליו את הדוקרים שלנו, וזה מה שאנחנו עושים תכלס, וגם בגלל שהוא מאפשר managed spot training של, למשל, ואז כאילו לחסוך כסף, והוא מטפל בדברים כמו להעלות אוטומטית צ'קפוינטים, מ-S3 ולהוריד ל-S3, ואנחנו די משתמשים בזה, לא שאני רוצה להישמע כמו פוסטר בו של אמזון, אבל אנחנו דווקא משתמשים הרבה טריינינג, ואנחנו, כאילו אם דווקא של אינפרנס, אולי עדיף להשתמש במשהו אחר, כי זה יוצא יותר יקר. זאת נקודה מצוינת. האמת שזה נכון, אבל אלה פיצ'רים חדשים. בהתחלה, ה-Hyperparameter Optimization ב-SageMaker היה מאוד נאיבי. אתה בוחר את האסטימטור האחד שאתה רוצה, ובוחר גבולות גזרה, זאת אומרת, מייצר איזה מיני מרחב מאוד קטן, והוא עושה בו איזשהו גריד סרץ', זה מה שהיה לפני 2. ולפני 3 שנים, SageMaker לא היה קיים בכלל. אנחנו ותיקים יותר, כשבנינו את כל המערכת הזאת, את הליבה האלגוריתמית, לא היה את החלופות האלה, לא את Google AutoML, ולא את SageMaker, שהיום הם באמת עושים עבודה יפה. אבל שים לב, בתחילת המצגת שלי הצגתי את כל ה-value proposition שלנו, ואני לא מציע רק איזושהי פלטפורמה דקה לאימון מודלים, אני מציע את כל הדרך מה-salesforce של הלקוח, עד ה-UI שלי, ששם הוא מקבל המלצות על מה לעשות. זאת אומרת, המוצר הוא הוליסטי. יכול להיות, וזו מחשבה שצריך לקדם אצלנו, לעשות את ההשוואה בין איך SageMaker מאמן, והוא באמת מאמן בסקייל ומבזר את החישוב, יש לי הרגשה שהתוצאות שלנו טובות יותר, בגלל שבאמת עבדו על זה כבר כמה שנים בצורה מאוד יסודית, אבל זאת השוואה מעניינת. כן, אלה פלטפורמות דומות. זה AutoML וזה AutoML והטכניקה דומה.
שאלה ששנייה הייתה דווקא מתקשרת למה שאמרת קודם לגבי זה שאתם נותנים פתרון הוליסטי של חיבור לדאטה סורסים של הלקוח. האם באמת יצא לכם להתקל במצב שבו הדאטה היה גדול מדי בשביל להכניס את כולו לזיכרון של המכונה שמבצעת את האימון? והאם יצא לכם לחשוב על פתרונות אחרים כמו סטרימינג של דאטה on demand ואיך טיפלתם בזה? כן, בטח. אז פתרונות אלגוריתמיים ליותר מדי דאטה הם אונליין לרנינג, שאנחנו, זה בפיתוח, אבל אחד הדברים, נקרא לזה, הטריוויאליים לעשות, זה סאב-סמפלינג. אוקיי, אז יש לי 10 ג'יגה ואני יודע להתמודד עם 5, אז אני אנסה לא לפגוע בקוהרנטיות של הדאטה, אבל כן לקחת 5 ג'יגה טובים ולהסתדר איתם. אם יש לי טרה, אז הסיפור אחר לגמרי. אני לא חושב שנתקלנו בכאלה כמויות. בטוח יש, אבל הם לא יהיו לקוחות שלנו בעתיד הקרוב. הרעיון של סטרימינג של דאטה דרך איזשהו פרוססינג לייר הוא מאוד מגניב. אני דווקא באמת הייתי שמח לבנות משהו כזה. נשמע לי מאוד קשה, אני מקווה שעוד נגיע לזה עם הזמן. דרך אגב, שאלת לפני רגע שאלה על האינפרנס ועל למה סייג' מייקר ולא עניתי, אז אני אגיד עכשיו בקצרה. נכון, הוא טוען את הדוקר קונטיינרס שלנו, מה שמרשה לי באמת את הקוד שאני צריך בשביל לטעון את המודל הזיכרון ולעשות פרדיקט, סייג' מייקר מרשה לי בקוד שאני כותב. מה שאני משתמש בסייג' מייקר, וזה שימוש קצת... הייתי יכול לעשות את זה לבד, אבל הם עושים את זה מאוד יפה. קונטיינר שעכשיו חי ובזיכרון יש לו מודל, הוא stateful. הוא יש לו שם ויש לו מטרה, הוא ייתן predict עבור אותו מודל שנמצא בזיכרון שלו. אז המבנה הקלאסי של הרבה קונטיינרים מאחורי ALB, מאחורי load balancer של אמזון, לא טוב לי. אני לא יכול לשלוח ל-ALB request וזה יגיע לאחד מהם, כי הם כולם stateful, הם כולם שונים. SageMaker נתן את היכולת להצמיד route ל-endpoint. והוא נותן לי את הסקיילינג בתוך ה-endpoint, והוא נותן לי את ה... אני לא יודע, את כל המטריקות והזה. זאת אומרת, כשירות לבנות את כל האינפרנס הזה בעצמי, ולהכווין את הריקווסטים לפי המודל שמוחזק בזיכרון ללכת ל-endpoint כזה או אחר, זה עבודה דב-אופסית לא פשוטה, ואנחנו פשוט ויתרנו עליה, פשוט לקחנו את SageMaker כמו שהוא. שוב, רק לאזור האינפרנס. תודה. עוד מישהו? שאלות? אוקיי. אז אנחנו נסיים פה. באמת תודה רבה גם לאופר וגם לגלעד ולכולכם שהצטרפתם, וזהו, נתראה בפעם הבאה. יש לנו בקרוב וורקשופ בקוארקוס שיעביר ינאי פרנצ'י, אז אם זה מעניין אתכם אתם מוזמנים להצטרף אלינו, ואני אמשיך לעדכן לגבי האירועים הבאים. אז תודה רבה וביי. תודה רבה. תודה גלעד. תודה רבה. תודה. תודה, ביי ביי. אני נפקדתי.